רוגע. תן לבן אדם רוגע. שמעו סיפור מדהים שקרה לי לפני כמה זמן. הייתי באמת לחוץ מבחינה פיננסית, ואתם יודעים, עצמאים, בעלי חברות, הם עושים כל הזמן ג'אגלינג עם הכסף. יש להם מלחוצים יותר, יש להם מלחוצים פחות, ויום אחד נאלצתי להגיע לפקידת הבנק כדי להסדיר איזשהו עניין שהוא היה מאוד מאוד מהותי בשבילי. הגעתי כמובן לבנק, לא ננקוט באיזה בנק ובאיזה סניף, יש לך איזו שורה כזאת של כמה בנות נחמדות שיושבות, וזה בנקאות עסקית. אתה בא ואתה קצת לחוץ, בכל זאת, יש לך איזשהו משהו שמאוד מאוד חשוב לך שלא יפגע לך ב-BDI שלך וכולי, ואתה יושב מול הבחורה ואתה אומר, תקשיבי, ירד לי ביום שלישי, היום יום ראשון, ירד לי ביום שלישי איזושהי הוצאה מסוימת, ואני חייב להסתיר את הדבר הזה, וכרגע אני בדיוק לקראת המסגרת שלי, אני הייתי רוצה אולי להגדיל את המסגרת אולי זה. ישר אותה בחורה התנפלה עליי, ממש התנפלה עליי. אין כזה דבר. איך אני אגדיל לך את המסגרת? מה פתאום? אתה חייב להראות לי שיש לך תזרימי זה, תוכיח לי כזה. אתה יודע, אתה ישר, אתה נכנס למגננה, הרי אתה רוצה בעצם עזרה, באת אליה כדי שהיא בעצם תיתן לך עזרה, והיא מתחילה ליפול עליך. טוב, תביא לי הוכחה שיש לך את זה, ותתחיל לך את זה, אחרי כמה דקות, במשך איזה 4 דקות כאלה, שכל מיני דברים, הלוך ושוב ביני לבינה, אומרת, הדבר היחיד שאני יכולה לעזור לך בו זה לתת לך הלוואת גישור. טה-דה-דה-דם! רגע, את יכולה לתת לך הלוואת גישור? לא משנה רגע, לכמה זמן ובאיזה מחיר ובאיזה זה. את יכולה לתת לי פתרון זמני שעונה לצרכים שלי? אז למה לא אמרת את זה לפני כן? כי רציתי לתלוש את השערות במקרה הטוב ולתת לה איזה בוקס לפרצוף במקרה הרע. ותפסתי את עצמי. ואז, במקום לגעור בה, עשיתי לה הפוך על הפוך, וזה קרה לי במקרה. ואז במתק שפתיים אמרתי לה, תקשיבי, אני חייב לומר לך שאתם, השורה של הבנות שפה, הבנקאות העסקית, אתם יש לכם רק תפקיד אחד. אתם מלאכיות. כי הרי מי מגיע אליכם לבנק? הרי אני כמעט ולא מגיע לבנק. אני מגיע פעם בשנה, שנתיים, הכל אתה עושה דרך האינטרנט, דרך הטלפון. לא צריך להגיע באמת לבנק. מה אני צריך מכם? כשאני כבר מגיע לשורה הזאת של הבנקאות העסקית, כנראה שאני באמת צריך את העזרה שלכם. מה הייתי מצפה שאת תעשי דבר ראשון? את וכל הבנות שפה, תנו לי רוגע. תרגיעו אותי. תגידי לי, נתי, אל תדאג, נמצא פתרון, אני איתך. אני אעשה את הכל כדי שאתה תהיה רגוע. כדי שזה יצליח. גם אם היא לא יודעת עדיין מה הפתרון. גם אם היא לא יודעת מה צריך לעשות ואם צריך אישורים מיוחדים וכו' וכו'. אבל תני את הרוגע. הרי במשך 4 דקות אני עוד יותר נלחצתי ועוד יותר הרגשתי רע ועוד יותר היה לי גרוע. אז למה? הרי בסוף מצאנו פתרון. זה מסר מאוד חשוב. אנחנו כבעלי עסקים, בטוח אם אתה כמתווך כלפי הלקוחות שלך, תשרה רוגע. תן לבן אדם את הרוגע שהוא בידיים הכי טובות שיכולות להיות. לטובתו, לא לטובתי. כל בעל עסק צריך לתת רוגע לאנשים שסביבו. תנו לאנשים רוגע. תעשו הרבה כסף, אבל ביושר. ביי, נתי שיינפלד.